שנים, בעשר שנים האחרונות פחות או יותר כארכיטקט, ובשנתיים האחרונות מתעסק בתחום החלל והלוויינות. והיום אני הולך לדבר על טרגדיה, על טרגדיה יוונית קלאסית, על חטא הגאווה, על איך האדם מנסה להושיט יד לחלל רק כדי להסתכל חזרה אל הארץ. וכמובן, כמובן הבעיה היא לא הנושא של לוויינות, זה אנחנו יודעים לעשות, הבעיה היא שניסינו לעשות את זה עם מייקרוסרוויסס. עכשיו, בואו נדבר קצת על בכלל איך עובד נושא הלוויינות, ובשביל זה אנחנו צריכים מהר לטוס לחלל. אז איך לוויין עובד? טיפה פיזיקה, אבל אתם יכולים להיות רגועים ממש ממש טיפה. אז דאגלס אדמס בספר מדריך הטרמפיסט לגלקסיה אמר שהטריק בלעוף זה ליפול אבל לפספס את האדמה. וזה דרך מאוד מאוד יפה להסביר בעצם איך לוויין עובד. יש לנו את כדור הארץ, יש לנו לוויין. זה לא בקנה מידה מדויק כמובן. והלוויין כל הזמן נופל לכיוון כדור הארץ. הלוויינים הם לא נמצאים באפס כוח משיכה, הם נמצאים עמוק בתוך כוח המשיכה של כדור הארץ, וכמו כל דבר הם נופלים לכיוון מרכז כדור הארץ. אבל הלוויינים גם זזים ממש ממש מהר. ככה שהם לא נופלים, הם לא נופלים למטה, אלא הם נופלים בקשת, וככה הם מפספסים את כדור הארץ. עכשיו, כדי להיכנס למסלול מסביב כדור הארץ, צריך שתהיה התאמה בין הגובה, כי כמה שיותר קרובים, כוח המשיכה יותר גדול, ולכן הגובה, לבין המהירות. בעצם כמה שיותר קרובים לכדור הארץ, צריך לזוז יותר מהר, כדי שהמהירות וכוח המשיכה יהיו מותאמים, וניכנס למסלול מעגלי. עכשיו בואו נדבר שנייה על סוגי מסלולים. יש לנו את כדור הארץ, השקף הזה הוא כן בקנה מידה, אבל בכל זאת ציירתי אותו בפאורפוינט ולא בתוכנה הנדסית, אז אם יש פספוס קטן אני מקווה שתסלחו לי. אז יש את כדור הארץ ויש מסלול גאוסטיישנרי. מסלול גאוסטיישנרי זה בעצם המסלול הכי גבוה שאנחנו משגרים אליו לוויינים. במסלול הזה המהירות של הלוויין היא בדיוק מהירות הסיבוב של כדור הארץ, ולכן אם אנחנו מסגרים לוויין לגובה הזה מעל קו המשווה, הלוויין יסתובב באותה מהירות ובאותו כיוון כמו האדמה, ולכן יהיה קבוע יחסית לאדמה. זה מצוין ללווייני תקשורת, כי אז לא צריך להזיז את האנטנות כל הזמן. זה פחות טוב ללווייני צילום, כי הלוויין יוכל לצלם רק את אותה נקודה כל הזמן. בערך בחצי הדרך יש את יש את המסלול הבינוני, יש באופן ספציפי את המסלול של הלווייני GPS, זה הגובה של לווייני ה-GPS האמריקאים. המערכת הניווט האירופאית והרוסית נמצאים כל אחד בגובה טיפה שונה, אבל באותו אזור. אנחנו לא נדבר עליהם כי אנחנו מדברים על לווייני צילום. ופה למטה ברצועה הדקה הזאת מסביב לכדור הארץ, זה מה שנקרא מסלול נמוך, Low Earth Orbit, ושם נמצאים הרוב המכריע של הלוויינים בחלל, וגם תחנת החלל הבינלאומית, רוב הדברים בחלל נמצאים דווקא באזור הנמוך הזה, ובתוך האזור הזה לווייני צילום נמצאים ברצועה הזאת. הכי נמוך שאפשר, ממש מגרדים את האטמוספירה מלמעלה. הסיבה שאנחנו רוצים שלווייני הצילום יהיו נמוכים, היא פשוט
שכמה שאנחנו יותר קרובים, אנחנו נקבל תמונה יותר טובה. עכשיו, באופן ספציפי, המסלול הסטנדרטי, יש המון סוגים של מסלולים, אבל המסלול הסטנדרטי ללווייני צילום לפחות, זה מה שנקרא מסלול פולארי. הלוויין עובר מעל שני הכתבים. אתם רואים בציור, הלוויין עושה חצי הקפה שהתחיל אותה מעל הקוטב הדרומי, עושה חצי הקפה, עובר מעל הקוטב הצפוני וממשיך, עושה את הצד השני מהצד השני של כדור הארץ. עכשיו היופי במסלול הזה שבזמן שהלוויין מסתובב מסביב לכדור הארץ, כדור הארץ מסתובב מתחת ללוויין, ככה שכל הקפה הלוויין בעצם עובר מעל פרוסה שונה של כדור הארץ, וככה הוא יכול לחסות את כל העולם. אם אנחנו מסתכלים על ההיטל על הקרקע של המסלול של הלוויין, אנחנו מקבלים את הציור הזה שאתם בטח מכירים מכל תוכנית טלוויזיה או סרט שעוסק בחלל. עכשיו לווייני צילום זזים ממש מהר, הם מקיפים את כדור הארץ כל בערך שעה וחצי, ועם העניין של הסיבוב של כדור הארץ, הם מכסים את כל העולם בין 3-4 פעמים ביום. עוד פעם, בגלל שהמהירות נקבעת לפי הגודל, הגובה זה לא משנה איזה לוויין, בעצם כל הלווייני צילום שמסתובבים במסלול כזה, יש להם את המהירות, וההבדל הוא רק באיזה שעות הם עוברים מעל איזה מקום. עכשיו, זה היה בשביל להבין בעצם איך הלוויין עובד, איך אנחנו מדברים על הלוויין. אז בשביל זה נחזור לכדור הארץ, לתחנת קרקע שמדברת עם הלוויין. תחנת קרקע בעצם מסוגלת לדבר עם הלוויין רק כשיש קו ראייה בין הלוויין לתחנת הקרקע. זאת אומרת, כשהלוויין בצד השני של כדור הארץ, אי אפשר לפנות אליו. ואז, איך זה עובד? יש לנו את כדור הארץ ויש לנו אנטנה. עוד פעם חזרנו לקנה מידה קומי. ויש פרוסה של השמיים שהאנטנה מסוגלת לראות. עכשיו בתיאוריה זה היה יכול להיות 180 מעלות, זאת אומרת הקו הזה היה יכול להיות שטוח, אבל תמיד לוקחים טיפה מקדם ביטחון, כי אנחנו לא רוצים לשדר לתוך בניין שנמצא לידינו, או אפילו לא כל כך לידינו, אז תמיד יש קצת מקדם ביטחון, לא משדרים ישר הצידה, משדרים רק קצת למעלה. בעצם מחכים עד שהלוויין ייכנס לתחום הזה, ויש לנו את הזמן עד שהלוויין עושה את הקשת הזאת, כדי לעשות את כל המשימות תקשורת שלנו. שזה אומר גם לפרוק את כל התמונות שהלוויין צילם, וגם לשלוח לו פיקוד, לפחות לעד הפעם הבאה שהוא עובר מעלינו. הזמן שיש לנו לעשות את זה הוא בדרך כלל בין 10 דקות לרבע שעה, זה תלוי, אם הלוויין עובר בדיוק מעלינו, אז יש לנו קצת יותר זמן, אם הוא עובר הצידה, אז יש לנו קצת פחות זמן, אבל בכל מקרה זה לא הרבה זמן. אז בואו נדבר עכשיו על המערכת הספציפית שעליה אני מספר היום. מדובר על תחנת קרקע ללוויינים, מדובר על תחנת קרקע מאוד מאוד שאפתנית. מדובר על 4 סוגים שונים לחלוטין של לוויינים, בכלל מ-day one. מדובר על על אנטנות שמפוזרות על פני כל העולם כדי לתת המון הזדמנויות תקשורת עם הלוויינים. ומדובר על צוות מכובד עם המון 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 ניסיון בלוויינות. עכשיו, ברגע שהתחלנו, אז ראינו שלוויין אחד הוא ישן, לא רצו להשקיע בו, לוויין אחד היו בעיות קצת ביטחון, לוויין אחר לא היה מספיק חשוב,
האנטנות שמפוזרות על פני כל העולם, אז יש חברה שנותנת שירות השכרת אנטנות, יש להם API, מזמינים זמן אנטנה, ואז אפשר לתקשר עם הלוויין. לא קרה פעם אחת שבאמת הזמנו את הזמן אנטנה וקיבלנו אותו. אז כל החוות אנטנות ירדו, ולחברה יש פרויקטים אחרים, יש פיתוחים עתידיים, אז לא כולם יכלו לעבוד על, לא כל הצוות היה יכול לעבוד על תחנת קרקע, ואז גם כמה חברי צוות פשוט מצאו עבודה יותר טובה במקום אחר, ואנחנו נשארנו עם פעילות מאוד מאוד מקוצצת. כוונה להחזיר את הדברים בגרסה 2, אבל נשארנו עם פעילות מאוד מאוד מקוצצת. זה די נפוץ תמיד, הרי תמיד ככה נראית התוכנית לפני התקצוב, וככה נראית התוכנית אחרי התקצוב. וכמובן, כשסוף סוף מגיע הזמן לאימפלמנטציה, ככה נראית התוצאה. עכשיו, איך התוכנה של תחנת קרקע עובדת? יש לנו את המשתמש, והמשתמש מדבר או מדברת עם מערכת ניהול הדרישות. בעצם זו מערכת שלתוכה המשתמש מכניס את הבקשות שלו מה צריך לצלם. משם זה הולך לאיזשהו מודול תכנון, שלוקח את הבקשות של כולם ובונה תוכנית עבודה, ואז עובר לתקשורת, זה מה שמחובר בעצם לאנטנה, מקבלים את התמונות, מבצעים קצת היבוד תמונה, ובסוף צריך להחזיר את התמונה למשתמש. עכשיו, אם מסתכלים על כל קובייה כזאת, גם רואים בתוך אותה קובייה, יש בעצם שרשרת של שלבים מאוד, מאוד ברורים שקורים אחד אחרי השני, ושהם יכולים להשתנות קצת מלוויין ללוויין, אבל זה שרשרת של שלבים מאוד ברורים. אז יש לנו בעצם מערכת שמחולקת לתת מערכות, שרצות בנפרד על רשתות שונות, פשוט בגלל אנחנו רוצים לשמור על ביטחון הלוויין, אנחנו לא שמים את המערכת שמדברת על הלוויין מחוברת לאינטרנט. כל תת מערכת בעצם מחולקת באופן טבעי לקומפוננטות. חלק מהקומפוננטות האלה הן תלויות לוויין, כך שהן יכולות להתחלף במצבים שונים, ואפילו חלק מהקומפוננטות האלה הם כלים צד שלישי. כאילו, מערכת קלאסית למייקרוסרוויסס. עכשיו, כל מי שנמצא כאן בהרצאה, אני בטוח שבמשך לפחות שנה, שנתיים האחרונות, אתם שומעים יומם ולילה על מייקרוסרוויסס וכמה מייקרוסרוויסס זה טוב, ואת הרשימת יתרונות של מייקרוסרוויסס, שוב ושוב ושוב ושוב. אז כמובן, מה שאני הולך לעשות זה לחזור על זה עוד פעם. אנחנו מדברים על זמני פיתוח יותר גבוהים, על time to market יותר קצר, על יותר scalability, על עמידות בתקלות יותר טובה, בגלל שהסרוויסים הם רצים בנפרד, על היכולת לכתוב כל סרוויס בסביבה אחרת, ועל ההתאמה לענן. עכשיו, רק לפני שאני אספר על תהליך הפיתוח שעברנו בתחנה הזאת, שנייה איזה טכנולוגיות בחרנו, אנחנו החלטנו, אנחנו הולכים .NET Core, לדאטאבייס לקחנו את פוסטגרס SQL, את התקשורת עשינו על בסיס RabbitMQ והערצה על דוקר, מדובר על טכנולוגיות הכי משעממות, הכי בשימוש נרחב והכי אמינות שיש. אנחנו לא החלטנו שאנחנו הולכים להיות קולים ולהשתמש בטכנולוגיה חדשה או לא מוכחת, הלכנו כאן על בטוח. ועכשיו יוצאים לעבודה, אם אתם זוכרים את השקף הזה מלפני שלושה שקפים, אז יש את המערכות
שמצוינות כאן על ידי ריבועים כחולים, ויש את העיגולים הירוקים שהם מודול בתוך המערכת, בעצם מייקרוסרוויס. אז התחלנו לשבת ולחלק את המערכות, את כל המערכות למייקרוסרוויסס. ויש הרבה מייקרוסרוויסס. יש כל כך הרבה מייקרוסרוויסס. בגלל שאנחנו מפתחים הכל from scratch, בגלל שאנחנו צוות קטן וכולם עובדים על הכל, אז אנחנו לקחנו Visual Studio, כי אנחנו עובדים ב.NET, פתחנו סולושן של Visual Studio והכנסנו לתוך אותו סולושן את כל הסרוויסים. זה יצר מעל 100 סרוויסים באותו פרויקט, ו-Visual Studio מתקשה בזה. רישארפר פשוט קורס, והמפתחים גם לא כל כך נהנים. אז מה שהחלטנו לעשות, צריך לעבוד כמו שעובדים בסביבה כזאת. בעצם להכניס מערכת פקג'ים. מה שקורה, כל אחד מפתח את הסרוויס בנפרד, ויש פקג' ריפוזיטורי פרטי של הארגון. במקרה הזה, בגלל שאנחנו עובדים ב.NET, השתמשנו בנוגט. אם היינו עובדים ב-Node.js, היינו משתמשים ב-NPM, או במערכת פקג'ינג של הסביבה החביבה עליכם. ומה שעושים, כל אחד מפרט בנפרד, ומייצר גם פקג' שהוא בעצם האינטרפייס לסרוויס. סרוויסים אחרים מפותחים בנפרד, ומושכים מתוך הריפוזיטורי את האינטרפייסים של הסרוויסים שהם צריכים. ואז זה פותר את הבעיה, אנחנו יורדים מסולושן ענק עם מאות פרויקטים לסולושן קטן עם עשרות פרויקטים. וויז'ואל סטודיו לוקח את זה בלי להתאמץ. נוגט עושה את העבודה בצורה מושלמת. גם רישארפר שעשה לנו את כל הצרות בסולושנים המאוד מאוד גדולים עובד מצוין. אבל מאחר שאנחנו צוות קטן וכולם עובדים על הכל, בעצם אם מוסיפים אינטרפייס לטובת סרוויס אחר, אז צריך לבנות את האינטרפייס, צריך לעשות פול ריקווסט, לעשות קוד ריוויו, לעשות דיפלוי לפקג' ריפוזיטורי, אז ללכת לפרויקט השני ולעדכן גרסה, שזה תהליך מסודר וטוב עבור צוותים גדולים שצריך לעשות עבודת תיאום, אבל כשאותו בן אדם עושה את הכל, אז המפתחים עדיין לא במצב כל כך טוב. ואז החלטנו שאין ברירה, בעצם אנחנו צריכים לוותר על הארכיטקטורה הקולית, ולקחנו את כל המייקרו סרוויסים ונפטרנו אותם, איחדנו אותם, איחדנו בעצם את המערכת רק לקוביות הכחולות, כל קוביה כחולה מפותחת כמונוליט, אפילו שמנו את כל המונוליטים האלה בתוך אותו סולושן של Visual Studio, ואז ירדנו לסולושן אחד עם כמה עשרות פרויקטים. הסיבה שזה כמה עשרות ולא ארבע, זה כי יש עוד כמה פרויקטים תשתיתיים ועוד כמה תת מערכות פחות חשובות שלא הופיעו על השקף. עכשיו, צריך לזכור, מונוליט זה לא פטור מהנדסת תוכנה. עדיין צריך לתכנן את האפליקציה כמו שצריך. צריכה להיות ארכיטקטורה, צריכה להיות החלוקה למודולים, צריכים להיות אינטרפייסים מוגדרים בין המודולים. עדיין צריך לכתוב את האפליקציה כמו שצריך. צריך לכתוב בצורה מסודרת, צריך לעשות קוד ריוויוז, צריך לעשות הכל, ועדיין צריך לעשות דיפלוימנט אוטומטי כמו שצריך. עכשיו בעצם החלוקה, ההבדל בין מונוליט למייקרו סרוויסס, הוא לא כל כך בסיבוך, אלא באיפה הסיבוך נמצא. יש לנו בעצם את הגרף הזה, יש קומפלקסיטי בקוד או מחוץ לקוד. אנחנו יכולים לבחור לפי החלוקה שלנו איפה אנחנו נמצאים.
במונוליט אנחנו נמצאים בקצה הירוק. יש המון המון קוד, והקוד יכול להיות מסובך. יש דאטאבייס, ואיזשהו deployment script בשביל הדיפלוימנט האוטומטי, כי deployment הוא פשוט, יש רק דבר אחד שצריך לעלות. וכל הסיבוכיות נמצאת, כמעט כל הסיבוכיות נמצאת בקוד. בצד ההפוך, במייקרוסרוויסס, אז הקוד נורא נורא פשוט, מחולק בהמון מקומות, אבל הקוד נורא נורא פשוט ונורא נורא מינימלי, אבל יש לנו רשתות ויש לנו אינטרפייסים ויש לנו סרוויס בס ויש לנו אינטראקציה בין מערכות ויש לנו טיפול בכשלים חלקיים ויש לנו eventual consistency ואנחנו חייבים צוות DevOps כדי שיחזיק את כל האופרט והדיפלוימנט זה חדיכת תיק. זאת אומרת אנחנו, מייקרוסרוויסס אמנם נורא נורא מפשטים את הקוד, אבל הם לא מפשטים את הקוד בזה שהם נפטרים מסיבוכיות, פשוט מעבירים את הסיבוכיות למקום אחר. תקשורת בין התקשורת בין המערכות. וזה קצת כמו חוק שימור האנרגיה, או אני אוהב להגיד חוק שימור הפקקים, לא משנה מאיפה אתם נוסעים בבוקר לעבודה, תעמדו בפקק אותו זמן. אנחנו יכולים להעביר דברים ממקום למקום, אבל בסופו של דבר נשארים עם אותו דבר. גם הבעיה שאנחנו מעבירים את הסיבוכיות מהקוד, שיש לנו דיבאגרים די טובים בימינו, לאינטראקציה בין מערכות, ואני טוען בתוקף שאינטראקציה בין מערכות לעולם תהיה הרבה יותר קשה לדיבוג מאשר קוד. עכשיו, לדוגמה, יש לי כאן כמה פריימים מתוך סרטון ממש ממש קצר, יש לנו כאן בריח, ויש בן אדם ש סוגר את הבריח. אחרי שהבריח סגור, הוא פשוט פותח את הדלת כי זו דלת הזזה. הבריח תקין לגמרי, הדלת תקינה לגמרי. אבל יש לנו כאן בעיה באינטראקציה בין מערכות. דוגמה אחרת לבעיה של אינטראקציה בין מערכות, זה למה הצגתי לכם 10 פריימים ולא כל הסרטון? בגלל ש-Go to Webinar לא כל כך משחק טוב עם סרטונים שאמבדד בתוך פאורפוינט. יש לנו בעיה של אינטגרציה בין מערכות. עכשיו, תרשו לי לחזור לכל היתרונות הבאמת גדולים של מייקרוסרוויסס, ולהגיד למה הרשיתי לעצמי, כאילו, למחוק אותם ב-NF שקף. דבר ראשון, יש את היתרונות של הפיתוח יותר מהיר. אבל ראינו שזה פשוט לא נכון. זה נכון לגבי סרוויס בודד. אני יכול לפתח יותר מהר בתוך סרוויס בודד, כי הוא נורא קטן ופשוט. אני יכול לעשות דיפלוי הרבה יותר מהר לסרוויס בודד, כי אני לא צריך להתחשב בכל המערכת. אבל אם אני מסתכל על סך הכל המערכת, הפיתוח הוא יותר קשה. רק כשאנחנו מוסיפים רשת באמצע, זה נורא מסבך את המערכת. אם אנחנו מסתכלים על סקלביליטי, אז דבר ראשון, במערכת הספציפית הזאת, אין כל כך הרבה יוזרים במקביל, אין באמת אישו של סקלביליטי. אבל, גם אם כן, אני באופן אישי כבר לפני 15 שנה, כתבתי מערכת מונוליטית לחלוטין, כי זה היה לפני 15 שנה, הפיתוי מייקרוסרוויסס עוד לא הומצא, שהייתה מסוגלת לטפל באלפי, על שרת אחד, באלפי משתמשים בו זמנית, בלי פגיעה בביצועים. ואנחנו מדברים על חומרה של לפני 15 שנה. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על סקייל של גוגל או של מייקרוסופט, אז או של פייסבוק, או נטפליקס, או אחד מהענקים האלה שכולנו לומדים מהם מה לעשות, אז באמת יש לנו בעיה. אבל אם אנחנו מדברים על אפילו סקייל מאוד מאוד גבוה לחברה בינונית, באמת אפשר לעשות את זה גם במונוליט. גם בעצם יש שני סוגים של סקייל, יש סקייל אפ וסקייל אאוט.
סקייל אפ כמובן, זה פשוט להחליף את השרת בשרת יותר, יותר חזק. זה כמובן עובד מצוין גם עם, גם עם מייקרו סרוויסים וגם עם מונוליטים. ויש סקייל אאוט, שזה לקחת את השרת ולשכפל אותו הרבה פעמים. זה כמובן הרבה יותר מתאים למייקרו סרוויסס, בגלל שיש הרבה קוביות, ותמיד בתרשים של מייקרו סרוויסס יש הרבה קוביות. אבל האמת, שהעבודה לקחת סרוויס ולהתאים אותו לעבוד במקביל, או לקחת מונוליט ולהתאים אותו לעבוד במקביל, היא די דומה. אמנם במייקרו סרוויסס יש לנו את היכולת לשכפל רק חלקים ספציפיים, לכן זה עובד יותר טוב במייקרו סרוויסס, אבל אנחנו לא מקבלים זה חינם מהארכיטקטורה. עכשיו אנחנו מגיעים לנושא של fault tolerance. מייקרו סרוויסים, בגלל שהם רצים בנפרד, אז יש פחות מקרים שמסוגלים להפיל את כל המערכת. דרך אגב, במונוליט, לפחות כשהמערכת רצה, במונוליט, אם משהו נפל, כל המערכת נפלה, אבל כשמשהו עובד, כל המערכת עובדת. במייקרו סרוויסס אנחנו צריכים להתמודד עם מצב שחצי מהמערכת למעלה וחצי מהמערכת למטה, וזה לא קל בכלל. אבל גם פה, אז באמת נורא קשה, בכלל נורא קשה לכתוב תוכנה שלא נופלת. ובואו ניקח לדוגמה את גיטאב. אני משתמש די הרבה בגיטאב, אני לא זוכר מתי פעם אחרונה באתי לעשות משהו עם גיטאב ולא הצלחתי בגלל תקלה טכנית. גיטאב, מבחינתי, הוא עובד כל הזמן. אני מניח שגם רובכם פה בקהל, שאני לא רואה אתכם, משתמשים בגיטאב וחושבים שהוא די אמין. אתם יודעים שבשלושה חודשים האחרונים גיטאב לא הגיע אפילו לשלוש תשיעיות של אפטיים? מישהו שם לב? הבולט הבא זה היכולת לכתוב בשפות תכנות שונות, פלטפורמות שונות. זה גם לא כל כך רלוונטי לפרויקט הזה, כי יש צוות אחד די קטן וכל הצוות הזה כותב ב-C#. זו סיבה הסיבה העיקרית שהלכנו על .NET ולא על טכנולוגיה אחרת, זה בגלל שהצוות ידע C#. זה מה שהם כתבו בעבר. לא צריך ללמד אותם סביבה חדשה רק כדי להיות קולים. וברוב המקרים, באמת אין טעם לשלב סביבות. אבל גם אם כן, בואו נגיד שיש צוות Data Science שכותב נגיד Python, צוות אלגוריתמים שכותב Python וצוות מערכות מידע שכותב ב-C#, ושני העולמות לעולם לא ייפגשו. עדיין הרבה יותר קל לכתוב מודול שעושה את הגשר רק בשביל החלקים השונים ולא בשביל ולא רק בשביל מודול ספציפי שחייב להיות כתוב בשפה אחרת, להפוך את כל הקריאות במערכת לקריאות רשת. והאחרון, Cloud Readiness. אני לא יודע מה זה אומר. אני יכול להגיד לכם, גם AWS וגם Azure מריצים מונוליטים באופן מושלם, ואפילו הרבה יותר קל לעשות דיפלוי לענן למונוליט מאשר למערכת מייקרו סרוויסים. מה שאנחנו רואים פה בעצם, שרוב היתרונות של מייקרו סרוויסס הם רלוונטיים רק בסקייל מאוד מאוד גבוה. סקייל מאוד מאוד גבוה של לקוחות, של עבודה, אבל גם סקייל מאוד מאוד גבוה של מפתחים. כי אותם בעיות תיאום בין מפתחים שהפילו את הפרויקט
בגלל שאנחנו צוות קטן שעובד על הכל, אם היינו מיליון צוותים, אי אפשר היה לעבוד בצורה בלי התיאום הזה. אז היתרונות של מייקרו סרוויסס עובדים בסקייל מאוד מאוד גדול, אבל כשאתם בסקייל מאוד מאוד גדול, בדרך כלל זה מלווה בכסף. אם אתם חברה שיש ללקוחות משלמים, סקייל מאוד מאוד גדול אומר שאנשים זורקים אליכם ערים של כסף, ואז אתם יכולים לכתוב הכל מחדש, לכתוב פעמיים במקביל, לעשות בריכת שחייה מלאה דולרים. אם אתם חברה שמקבלת מימון מקרנות הון סיכון, אז גם כשמדברים על סקייל מטורף, אז אנשים נורא, המשקיעים נורא אוהבים לתת כסף. שזה נותן לגמרי את היכולת להתחיל במונוליט ואחר כך להחליף כשיש צורך. ואם אתם נורא נורא מפחדים שתהיו הצלחה אוברנייט ולא תעמדו בעומס, תזכרו את טוויטר. את התקופה די ארוכה כשטוויטר נהיה פופולרי, שהוא פשוט לא עבד. שהיו יותר פעמים שהיו נכנסים לטוויטר ומקבלים הודעת שגיאה מאשר פעמים שנכנסים לטוויטר ומקבלים את האתר. אז אם זו הייתה דאגה, אם זו הייתה באמת דאגה קיומית, אז היום טוויטר לא הייתה קיימת ולא הייתה אחת הרשתות החברתיות החשובות בעולם. אז לקיצור, מייקרו סרוויסס הם יקרים. הם לא רק יקרים בנושא של דיפלוימנט, כמו שכולם אומרים, ובנושא של דאב-אופס, כמו שכולם אומרים שזה נכון. הם גם יקרים בזה שהם, יקרים בזה שהם עושים את הפיתוח יותר קשה. הם עושים את הפיתוח יותר קל לסרוויס בודד, אבל הם עושים את הפיתוח של המערכת כולה יותר קשה. הם מכניסים המון המון אוברהד של ניהול הפרויקט, שאם מדברים על צוותים ענקיים, זה ניהול שהוא הכרח המציאות, אבל אם מדברים על צוות אחד לא כזה גדול, אז זה אוברהד שאנחנו הפלנו על עצמנו, בלי סיבה. ומונוליטים עובדים. אפילו שהיום משתמשים במילה מונוליט כאילו זה כללה, האמת היא שמונוליטים עובדים ממש טוב עד שאתם מגיעים לסקייל מטורף. אני בתור יועץ יוצא לי לשבת עם המון חברות ולהגיד להם, אתם לא צריכים את זה, אתם לא גוגל, אתם לא אמזון, אתם לא מייקרוסופט, אתם לא נטפליקס. האלה מכם שבקהל שהם כן מהחברות האלה, אז זה לא נכון לגביכם. אבל כשאני יושב עם סטארט-אפ שיש להם שלושה לקוחות ומדברים איתי על סקיילביליטי, כאילו, לא צריכים לבנות מערכת שמסוגלת לטפל במיליונים כשיש לכם שלוש לקוחות. מילא סטארט-אפים שבאים להשתלט על העולם עוד איכשהו, אבל גם יש חברות שיש להם מספר קטן של לקוחות וכל לקוח משלם המון. החברה מסתדרת מצוין עם מספר קטן של לקוחות, מדברים איתי על בעיות סקלביליטי, אין לכם בעיות סקלביליטי. לא יהיו לכם בעיות סקלביליטי. אז מה ההמלצה שלי? ההמלצה שלי, פלוס מינוס סרוויס פר צוות פיתוח. זה אומר שאם יש צוות פיתוח אחד, תכתבו מונוליט. או לפחות מערכת שמורכבת מנורא מעט סרוויסים גדולים. אחרת אתם מוסיפים המון אוברהד בלי שזה באמת עוזר לכם. אם יש לכם מספר קטן של צוותים, תחלקו את המערכת לא למיקרו סרוויסס, למקרו סרוויסס, לכמה סרוויסים גדולים. אם אתם גוגל, אז כן, רק מיקרו סרוויסס, אחרת לא תצליחו לנהל את הפרויקט הזה. רק כדי לתמוך בטענה שאני משמיע לעתים קרובות שאין שום דבר חדש בתחום התוכנה, אז ב-1967 מלווין קונווי אמר ש
מוצר של חברה הוא עותק של דרך התקשורת בתוך החברה, או איך ששמעתי פעם שתיארו את זה, הבלוק דיאגרם של המערכת נראית בדיוק כמו האורג צ'ארט של החברה. עכשיו, הוא כתב את זה ככה זה קורה, לא כהמלצה לעשות ככה, אבל אני אומר, הסיבה שככה זה קורה זה בגלל שזו הדרך הכי קלה. אנחנו לא צריכים להוסיף לעצמנו סיבוכים אם אנחנו לא חייבים. תודה רבה. עכשיו זמן לשאלות. אז יש שאלות, ניר, ואני אקריא אותם. הם באו תוך כדי הרצאה, אז ננסה להבין מה היה הקונטקסט. אז השאלה הראשונה הייתה שהצגת הרבה מאוד מייקרו סרוויסס כנקודת ההתחלה, והשאלה היא איך זה יכול להיות שיש מאות מייקרו סרוויסס, האם אתה לא אמור בהתחלה להבין את ה-use cases שלך, להבין את ה-boundaries של אותם סרוויסס, ואז לחשוב מה נדרש, ומה גרם לך לרצות מייקרו סרוויסס בשלב הראשון? מה שגרם לי לרצות, טוב, נתחיל עם זה, איך הגענו לכל כך הרבה מייקרו סרוויסס? בגלל שבאמת התהליכים כאן מחולקים לוגית להמון המון שלבים, שכל אני לא רוצה להיכנס לפרטים של איך מתכננים עבודה ללוויין, בגלל שזה דורש המון רקע טכני, אבל זה פשוט המערכת, רוב התהליכים מחולקים להמון המון שלבים באופן טבעי, וכשבונים את המערכת אז כאילו מסתכלים, ויש כאילו כל שלב כזה פשוט בא ואומר תארוז אותי בסרוויס, כל שלב כזה יש לו אינטרפייס, כל שלב כזה יש לו אינפוטים מוגדרים ואוטפוטים מוגדרים, ונורא קל לבנות את הבאונדריז. זאת אומרת, לא לקחנו את המערכת וחילקנו אותה באופן ארביטררי. מדובר כאן בדומיין שהוא באמת מאוד מאוד מתאים לחלוקה לקומפוננטות קטנות. דרך אגב, השארנו את אותם קומפוננטות קטנות גם במונוליטים, רק בתור קלאסים, לא בתור סרוויסים. אז השאלת ההמשך הייתה, האם באמת המעבר חזרה מונוליט או מונוליט מחולק נקרא לזה, היה בגלל development agility, זאת אומרת בגלל גודל הצוות שבסוף היה? המעבר חזרה למונוליט לגמרי, המעבר למונוליט הוא לגמרי בגלל שהצוות לא הצליח לעבוד בצורה יעילה עם האוברהד של המון סרוויסים קטנים. כמה אנשים היו בצוות? זה גם שאלה שנשאלה. בסוף, כאילו. הצוות התחיל בסביבות 12 אנשים, היום יש 6-7. עכשיו, אם היה לי צוות של 50 איש, אז זה היה שונה לגמרי. כי אם היה צוות של 50 איש, או של 100 איש, או של אלוהים ישמור יותר מזה, אז הייתי חייב לפרק את הפרויקט לפרויקטים נפרדים כדי שלא יפריעו אחד לשני. אבל כשאנחנו בצוות קטן, אז כל הצורך לעשות את כל העבודת תיאום בין פרויקטים כשבשני הצדדים זה אתה, זה כאב ראש משמעותי. יש כאן שאלה של למה ההבדלה היא רק בין מונוליט בצד אחד ומייקרו סרוויס בצד השני, ולא חלופות אחרות שאנחנו מכירים מההיסטוריה, כמו SOA, Service Oriented Architecture, או דברים אחרים, פתרונות ביניים. ואני חושב שאם אני אחדד את זה, זה בין מייקרו סרוויסס ל-Right Size Service. כן, עכשיו, אם נחזור לשקף לפני האחרון, אמרתי שאני ממליץ בפלוס מינוס סרוויס פר צוות פיתוח, ופה יש לי צוות פיתוח אחד, אז הלכנו למונוליט.
אם הייתי הולך על, כאילו, על פיתוח כמונוליט, אפילו שזה ארבע מערכות, אנחנו מפתחים את הארבע מערכות ביחד. אם עכשיו הייתי חותך את המערכת ל-50 חלקים במקום ל-200 או 300, זה לא היה עוזר לי. אם הייתי חותך אותה ל-20 חלקים, זה היה עוזר, אבל זה עדיין היה גורר לי המון המון אוברד. בעצם יש איזה, אני לא זוכר מי אמר את זה, אני מצטער שאני לא יכול את זה, אבל מישהו אמר שצריך להסתכל על כל מייקרו סרוויס בתור מוצר של החברה. אי אפשר לקחת צוות אחד של נגיד ממוצע לאורך הפרויקט 10 אנשים ולתת לו לפתח 20 מוצרים בנפרד. זה לא יכול לעבוד. אפשר לתת לו לפתח מוצר אחד. עכשיו, עוד פעם, כשאני אומר מונוליט, אני מתכוון שהתוצר הוא תוכנה אחת שרצה במקום אחד ומותקנת במקום אחד, זה לא פטור מהנדסת תוכנה. עדיין יש חלוקה למודולים, עדיין יש אינטרפייסים בין מודולים, רק כל המודולים יושבים ביחד באותו פרויקט, והתקשורת בין המודולים היא בקריאת פונקציה ולא ברשת. זאת אומרת, השאלה למה לא סועה, כי למה כן סועה? אני שומר על ארכיטקטורה מודולרית, אני שומר על מודולים, אני שומר על אינטרפייסים, אני רק אורז אותם מראש בחבילה אחת. יש פה עוד כמה שאלות התייחסויות, אז אחד הדברים שלא התייחסת אליו זה הנושא של ריוז, האם זה יתרון של מייקרו סרוויסס? ריוז ומייקרו סרוויסס זה ריוז בכלל זה נושא שאני חושב שהוא נושא קצת טעון, כי כולנו כל הזמן אומרים ריוז זה טוב, אבל מצד שני נורא קשה למצוא מצב שבאמת צריך בדיוק אותו דבר בשני מקומות במערכת. ואז בזה שאנחנו עושים ריוז, אבל מכניסים שינויים קצת לטובת זה וקצת לטובת זה, אנחנו יוצרים קאפלינג בדברים שלא קשורים אחד לשני. עכשיו, במייקרו סרוויסס זה אפילו יותר קשה, כי כשיש אותו סרוויס שמשרת שני לקוחות שונים, אז אם באמת שני לקוחות שונים צריכים בדיוק את השירות זה מצוין, אבל אם לא, אז אנחנו עוד פעם מכניסים כאן קאפלינג למערכת. עכשיו, ובנוסף לזה גם, עוד פעם, ברגע שאנחנו אומרים שהתוכנה צריכה להיות מתוכננת כמו שצריך, אז אותו ריוז שאפשר לעשות במייקרו סרוויסס על ידי זה שכמה גורמים פונים ברשת לאותו שרת, אפשר לעשות במונוליט בזה שכמה גורמים קוראים לאותה פונקציה של אותו קלאס. באופן עקרוני, אנחנו נמשיך בשאלות, ננצל את זמן ההפסקה, אבל מי שרוצה קצת מנוחה, אז אנחנו נמשיך בשעה 2 את ההרצאה הבאה, אבל אני פשוט חושב שחבל לא לנצל את הזמן, יש כאן עוד מספר שאלות, אז ניר, אני ברשותך אמשיך לשאול אותך שאלות שהקהל שואל, ושוב מי שצריך קצת להפסקה. גם כמובן, מה שלא נספיק, אז אפשר להמשיך בדיסקורד. בוודאי. מישהו פה כותב שמונוליט זה גם סקייל של הארגון, ולא רק סקייל של הטראפיק או של השימוש במערכת, ובשבילהם זה בעצם היה הטריגר לעבור למייקרו סרוויסס. האמת היא שהם התחילו אפילו במייקרו סרוויסס יותר קטנים, ובסוף מצאו את עצמם בביגר מייקרו סרוויסס, יותר כמו הרייט סייז סרוויס. אני מאמין שהוא שואל לדעתך, כי זה יותר אמירה משאלה.
כן, זה בדיוק מה שאמרתי לקראת הסוף, שבסופו של דבר היכולת, הצורך והיכולת להתמודד עם מייקרוסרוויסס זה יותר פונקציה של גודל הארגון מאשר של גודל המערכת. שאלה נוספת, גם היא איכשהו בבית מסוים של סקל, אולי יש מעט לקוחות, אבל כמות המידע היא מאוד גבוהה, לדוגמה מערכות של IoT או אנליטיקות של machine learning, והאם עדיף לשעה של מייקרו סרוויסס או במקרו סרוויסס לעשות סקיילינג לפרוססינג של הדאטה? זו שאלה מאוד טובה, והתשובה היא כמובן זה תלוי. זאת אומרת, הרבה פעמים כן, אבל גם לפעמים לא. אני לא רוצה לתת תשובה בלי שאני מכיר את הפרטים. אני יכול רק להגיד שכן, אם יש לי מייקרו סרוויס שאחראי על משהו מסוים, אז אפשר לעשות סקייל רק אליו, אבל גם אם זה מונוליט, ואני עושה סקייל לכל המונוליט, ומעלה הרבה מאוד אינסטנסים שלו שוב ושוב, גם אם יש שם חלקים שלא עושים עבודה, החלק שעושה את העבודה הזאת של הביג דאטה אנליטיקס וכן הלאה, כאילו יעלה ויהיה לנו הרבה אינסטנסים. כן, אנחנו נגרור dependencies נוספים, לדוגמה, אם אני צריך license למשהו אחר שלא קשור לאותו עיבוד, ועכשיו אני פורס את זה הרבה פעמים, אז אני צריך לפרוס הרבה פעמים משהו שדורש license, לדוגמה. אז כן יש יתרונות לחלוקה למיקרוסרוויסס בהתאם לצורך, אבל גם יכול להיות משהו היברידי שאומר, את אותו אלמנט הזה נייצר כמשהו נפרד, אם הוא קטן הוא יהיה מייקרו, אם לא הוא יהיה קצת יותר גדול, ויתר החלקים יכולים להיות עדיין ביחד עם הנדסת תוכנה טובה. ניר, יש שאלות נוספות. יש כאן שאלה שלפעמים מבנים פנימיים בארגון משתנים, או בתחילת הדרך מבנה ארגון התוכנה לא ברור ודינמי, אני חושב שזה נכון מאוד בסטארט-אפים, ולכן כיצד ניתן לתכנן בצורה נכונה את כמות ומבנה הסרוויסים, מבלי להיות אורג צ'ארט קאפלס, או מבלי להיות איכשהו תלוי, או שהאם מבנה התוכנה צריך להתאים את עצמו למבנה הארגון או להפך, האם זה כלל? זה בדרך כלל קורה ככה, כמובן זה לא כלל, אבל זאת אומרת, זו בעיה אמיתית. עכשיו, ומקרה אמיתי, הייתי ארכיטקט באיזשהו פרויקט, היה פרויקט מאוד מאוד גדול, עם צוות מאוד גדול, ודדליינים שהיו צפופים אבל אפשריים, וקרה משבר כלכלי, והפכנו מצוות מאוד מאוד גדול לצוות מאוד מאוד קטן. בשלב הזה, זה כבר לא יקרה. צריך או להוריד את הסקופ או לשנות את הדדליינים. וזה אותו דבר, ברגע שהמבנה של הצוות משתנה, אז ברגע שהמבנה של הצוות משתנה, גם הסקופ של הפרויקט משתנה באופן אוטומטי. אם יש לי פרויקט שהוא בנוי על דאטה סיינס, והדאטה סיינטיסט היחיד שלו מתפטר, הפרויקט באותו רגע מוקפא עד שנמצא מישהו שיחליף אותו, אין מה לעשות. זה כאילו דוגמאות, דוגמה, כאילו, אני, יש גם דוגמה, יש דוגמה טובה, יש איזה, יש פרויקט IoT עם חומרה מאוד שאפתני, שנעשה באיזה חברה שעשיתי בשביל הייעוץ, התקדם מאוד מאוד יפה, ואז הבן אדם שאחראי על הפרויקט הזה, שתכנן את הכל ושגם יצר את הרוב במו ידיו, עזב, הלך לעבוד במקום אחר. הפרוטוטייפ שהוא בנה עדיין נמצא שם, בדיוק באותו מצב מהיום שהוא עזב, צובר לאט לאט חלודה. זאת אומרת, כל שינוי של כוח אדם הוא גם שינוי בפרויקט. אין מה לעשות. אלא אם כן יש לנו בן אדם גיבוי
עבור כל תפקיד בפרויקט. אבל זה, זה אין מה לעשות. אם, במיוחד בשינויים גדולים, שהתחלנו עם שלושה צוותי פיתוח ונשארנו עם שלושה אנשים, כאילו זה לא אותו פרויקט בשום דרך. ניר, מסמנים לי שאומנם הצ'אנל פתוח, אבל אמורים להתארגן בחדר שבו אתה מעביר להרצאה הבאה. יש עוד שאלה נוספת שהיא מעניינת, אני אגיד אותה, אבל אתה תענה עליה בדיסקורד, זה אם היית צריך לחשוב, לחזור עכשיו חזרה מהמונוליט למייקרו סרוויסס, כמה עבודה הייתה צריכה להיות, אז אני מציע שנעביר את זה באמת לדיון שם. אפשר לדון שם גם בוויס וגם בטקסט, ואנחנו נסכם את ההרצאה הזאת, ואנחנו חוזרים עוד 7 דקות. כן. כל מי שרוצה, אני אהיה בדיסקורד, ייקח לי איזה 5 דקות לפרק את המחשב מעמדת השידור ולהתחבר לדיסקורד, אבל אני אהיה שם. פחות, פחות, תודה. כדרך להתראות. תודה רבה לכולם.